שלום וברוכים הבאים לפורטל OneUp, הפורטל המוביל למציאת בעלי מקצוע איכותיים. כשמדובר בהדברה מקצועית, חשוב לדעת שהתהליך מתבצע בצורה בטוחה, יעילה ואחראית. השלב הראשון הוא זיהוי הבעיה, האם מדובר בחרקים, מחרסמים או מזיקים אחרים. לאחר מכן, המדביר משתמש בשיטות מתקדמות שמתאימות למצב, תוך שמירה על הסביבה ועל בריאות בני הבית. לדוגמה, שימוש בחומרים ירוקים, הנחת מלכודות או יישום טכנולוגיות חדשות להדברה ממוקדת. מדביר מקצועי מבצע בדיקה יסודית של השטח, מאתר את מקורות הבעיה ומתכנן פתרון מותאם אישית. הוא גם דואג לתת הוראות ללקוח מה לעשות אחרי ההדברה, וכיצד למנוע הופעת מזיקים בעתיד. אם גם אתם זקוקים לשירותי הדברה מקצועיים, חפשו עכשיו את המדבירים המומלצים שלנו בפורטל OneUp. פתרונות מקצועיים בלחיצת כפתור.